רבנו מאוד חיזק אותנו על העניין של לא להתייאש, וכמו שפעם דיברנו שזו הצוואה בתורה הנחת תניאנה, שזה אחת משתי התורות שרבנו אמר באומן. רבנו אמר באומן שתי תורות גדולות, אחת בשבת נחמו, תורה הנחת תניאנה, ואחת בראש השנה תקע"א, שזה התורה ח', התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו הקדושים, ושם רבנו שאג בקול גדול, אין שום ייאוש בעולם כלל, וזה מצטרף לתורה המפורסמת של רבנו רפ"ב, שמדברת שצריך למצוא בעצמו נקודות טובות. רבנו אומר שעיקר הנפילה של האדם היא מחמת המרה שחורה והעצבות, כלומר שהאדם בגלל חטאיו, כלומר יש לו סיבה טובה להיות במרה שחורה, יש לו סיבה למה הוא ככה, בגלל שהשם ישמור, הוא נפל בחטאים, והחטאים הם מושכים את העצבות והמרה שחורה מהסטרא אחרא לאדם. אז אם כן, הוא באמת מרגיש מרה שחורה, לא שאנחנו אומרים לו שזה סתם, אבל המרה השחורה הזאת היא רק גורמת לאדם להיות בבחינת עבירה גוררת עבירה. כשאתה עצוב, מה יהיה הבאה? עוד עבירה. ואם אתה עצוב עוד יותר, אז עוד עבירה. כי זה מה שהעצבות גורמת לאדם, את השברון לב הלא טוב, והעצבות הזאת היא מייאשת את האדם ולא נותנת לו כוח, מה שהוא כן היה יכול כבר לעשות בעבודת השם. היה יכול להתפלל, היה יכול ללמוד, היה יכול לעשות מצוות, ובגלל הייאוש והעצבות הוא לא עושה כלום, או שהוא נכנס לשינה, או שהוא נכנס חס וחלילה ליפול, זהו, תמות נפשים פלישתים, כלומר, כבר הוא מתייאש מעצמו. ולכן הדרך היחידה, אומר רבנו הקדוש, היא למצוא תמיד בעצמו מה טוב בי. מה אני עדיין טוב? ועל ידי שאדם מאוד מאוד יחזק את עצמו במה שהוא כן טוב, על ידי זה הוא יוכל לעצות מהעצבות והמרה השחורה. כי שוב, כשאדם רואה במה שהוא כן שווה, במה שהוא כן טוב, בין בעבודת השם ובין עם הבריות, אז זה בעצמו נותן לו כוח להמשיך הלאה. ולכן רבי נתן מדמה בתחילת הליקוטי ההלכות את העניין של הנקודות טובות של יהלומים. יהלום, כשהוא נמצא באדמה, הוא עם אדמה מצופה לכלוך, אתה לא רואה שהוא יהלום. אותו דבר זהב, הוא עם הרבה לכלוך, אתה לא רואה. אלא מה אתה צריך לעשות? לנקות אותו, לצחצח אותו, ללטש אותו, רק אז רואים את היופי העצום של היהלום. אותו דבר הנקודה טובה. יש לאדם נקודה טובה, הרבה נקודות טובות, לא רק נקודה טובה, אבל הם מכוסים בהרבה לכלוך, בהרבה הרגשות של זה שום דבר, זה לא בדיוק, זה כן טוב, זה לא טוב. על ידי שאתה מדבר על הנקודות הטובות של עצמך ומעצים אותם, אתה הופך אותם ליהלומים, אתה מלטש אותם. ככה מסביר רבי נתן בליקוטי ההלכות. אמנם צריך לדעת מה לעשות עם זה שלא ליפול בגאווה, אבל כשאדם בעצמות ובמרה שחורה, זה העבודת השם שלו. להגדיל מאוד ולחזק מאוד את הנקודות הטובות כדי שהוא יגיע לשמחה, ועל ידי זה הוא יוצא מהמרה שחורה והעצבות, ויהיה לו הרבה מאוד כוח לעבודת השם. בתורה י"א, ובעזרת השם היום אנחנו נסיים בעזרת השם את התורה הזאת, ונלמד את הגמרא, את המעשה של רבא בר חנא, שבו רבנו מרמז את הסודות, וכמו שכותב בביאור הליקוטים, רבנו לא רק בא להביא את הגמרא ולחפש איפה התורה נרמזת בתוך הגמרא, בתוך המעשה של רבא בר חנא, אלא תוך כדי מה שרבנו מביא את המעשה של רבא בר חנא, הוא מוסיף כל שורה, איזה עוד חידוד, עוד איזה נקודה, שהיא מתבהרת דווקא מההלבשה שנעשית בגמרא. אז עד עכשיו למדנו את העניין שצריך להגיע לייחוד עליון וייחוד תחתון, והסברנו את העניין הנורא של ייחוד עליון, שזה
שפלות הוא ביטול גמור, שהאדם מבטל את עצמו כל כך, עד שהוא נעשה כביכול אחד עם השם אחד, עם השם יתברך, שזה בחינת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שהעומק הנורא של הייחוד העליון פירושו של דבר, שיש רק אחד, רק הקדוש ברוך הוא, וגם אני חלק מהקדוש ברוך הוא, אין אני בפני עצמי. לעומת הייחוד התחתון, שהוא ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה מדובר השגחה של הקדוש ברוך הוא בנבראים. כלומר, יש נברא, יש אני, והקדוש ברוך הוא משגיח עליי, ואני מתנהג על פי השגחתו וכו'. אז אם כן, הסברנו שזה שתי מדרגות שונות, לחלוטין אפילו. רק מה? היות שהאדם תמיד צריך להיות ברצו ושוב, אדם לא יכול להיות כל הזמן בביטול כזה גמור לקדוש ברוך הוא, כי אז הוא יצא מדעתו. אדם צריך גם כן להיות במצב שהוא כן נמצא פה בעולם, ומתערה פה בעולם, ורק הוא יודע בידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא המנהיג אותו, שזה הייחוד התחתון. אבל יש זמנים שאדם מתעלה לייחוד עליון. הסברנו שעיקר האבוידו להגיע לייחוד העליון, זה על ידי ביטול ושפלות גמורה, ענווה ממש ממש גמורה, ואז האדם נעשה שיהיה לו פה. מה זה פה? כשהוא ידבר דיבורי תורה, יאיר לו הדיבור של התורה, לאן? לכל מקום ומקום שהוא צריך בגוף שלו, כדי להיזכר, האם פגמתי באיזה מקום, האם אני צריך לעשות שם תשובה על איזה דבר, וזה כשיש לו בחינה של דיבורים שבתורה, כשיש לו פה. ומתי זה? כשיש כבוד בשלמות. כבוד בשלמות זה כבוד הקדוש ברוך הוא, שאני ענב בשלמות, ואז במילא הכבוד של הקדוש ברוך הוא בשלמות, ואז למען יזמרך כבוד ולא ידום. ולא חס וחלילה ככבד פה וכבד לשון אני, שההבדל בין כבוד לבין כבד פה זה האות ו', והאות ו' רבינו מסביר, מגיעים על ידי ענווה ושפלות, וגם בשביל זה צריך עוד דבר, בשביל להגיע לענווה והשפלות והביטול, שאדם אין לו שום עניין של ייחוד חס וחלילה, באופן שהוא גם והייחוד שלו הוא מגיע לשמירה, בבחינת שמירה של שבת. כי על ידי שאדם רק שומר מאיסור והיתר, עדיין יש לו את הישות שלו, את ההנאות שלו, אבל ברגע שאדם מגיע גם בעניין של ייחוד עליון, בבחינת קדש את עצמך במותר לך, שזה בבחינת הצדיקים שייחודם משבת לשבת, רק אשר פריו ייתן בעיתו, אז הוא יכול להגיע לביטול הזה. עכשיו, כדי להבין את הגמרא ואת החידוש הגדול שבגמרא, אני רוצה להסביר עוד נקודה של ענווה, שפה רבנו מחדש אותה, התבוננות מאוד חדשה בעניין של ענווה. והוא אומר, שאם אדם נעשה ענב, בגלל שהגאווה מאוסה בעיניו, שלהיות בעל גאווה, להיות עם מידה כזאת של גאווה, זה לא טוב. ולכן אני הולך להיות ענב, כי אני רוצה לקנות בעצמי מידות טובות, זה דבר מאוד יפה, זה מדרגה מאוד גבוהה, וכל ספרי המוסר מדברים על המדרגה הזאת, אבל רבנו אומר, זה עדיין בחינת לאוקורי נפשין. כל הענווה שלי היא בשביל אני רוצה לקנות מידות טובות. אז עדיין יש אני רוצה לפאר את עצמי עם מידות טובות. רבנו אומר שהענווה כזאת היא תכלית הגאווה שמשמור. אני רק רוצה מידות טובות, אני רוצה להתנהג בשפלות, אבל יש את אני רוצה, אז עדיין נשאר אני. וכל הנקודה שפה של הענווה היא ביטול. אז שוב, יש שתי סוגים של ענווה. יש ענווה שאני רוצה להיות מענץ', בן אדם טוב, בן אדם מובחר, בן אדם עם מידות טובות. אבל ברגע שאתה רוצה את הדבר הזה, שזה ברור שזה מדרגה, אבל יש את האני שאני רוצה, עדיין יש אני. וזה בכלל לא המדרגה שהתורה הזאת מדברת עליה. התורה כאן מדברת על עניין של אבוידו כזאת של ביטול, שאין אני.
הענווה שלי מגיעה מחמת שאני בכלל לא פה, אין אני בכלל. וזה כבר מדרגה מאוד מאוד גבוהה, ועכשיו נראה איך רבנו מכניס אותה, את החידוש הזה, בממרה של הגמרא. וזה שאמר רבא בר חנא בגמרא בבא בתרא ע"ג עמוד ב', זימנה חדא הווה אזלינן בספינתא, פעם אחת הלכנו בספינה, וחזאי לאי ציפרת, ראינו איזה ציפור כזאת גדולה, דאבה קאי עד קרסולה במאיה, שהמים שהוא היה נמצא בהם, אז הם הגיעו לקרסוליים שלו, וריש ברקיע, והראש של הציפור, היה נדמה לנו שהוא נמצא בשמיים, ואמרינן לית מאיה, אבל בכל אופן, כיוון שראינו שהמים רק הם מכסים את העקבים של הציפור, את הקרסוליים של הציפור, אמרנו בטח זה המים, לא ביודע עמוקים, 2-3 מטר, לא משהו נוראי, ובאינן למיחת לעקורי נפשין, רצינו לרדת למים האלה, כדי קצת להתקרר, כדי, איך אומרים, לרחוץ. נפק בת קלה ואמרה לנו, יצתה בת קול כדי להציל אותנו, ואמרה לנו, לא תחותו לאחה, אל תרדו לכאן, דנפלה לחצינה לבר נגרה, נפל גרזן, לבר נגרה זה שחוטב עצים נגיד, אחה 7 שנים, לפני 7 שנים נפל פה הברזל של הגרזן, נגיד הוא היה חוטב עצים, כדי לעשות עצים לנגרות שלו, ואף לא הברזל, נשקע במים, וזה היה לפני 7 שנים, ובינתיים הברזל צולל, ועדיין לא הגיע לקרקעית, במשך 7 שנים לוקח לו. ולא מתי להרע, ולא משום דנפיש שמאיה, כלומר, לא רק הבעיה פה, שיש פה כל כך הרבה מים עמוקים, אלא משום דרדיפה מאיה, המים האלה מערבולות של מים, וכשהמים זזים מאוד בחוזק, זה גם כן מפריע לשקיעת הברזל, כי הוא כל הזמן זז ממקום למקום, אז יש פה 2 בעיות, גם מים עמוקים ביותר, וגם מים שהם רודפים, כלומר, מי שנכנס לפה בוודאי טובע, לא רק בחמת העומק, אלא בגלל המערבולות של המים. אמר רב אשי, זה הציפור שמרומזת פה בגמרא, זיז שדיו, נכתיב זיז שדי עמדי, הרי אמרנו שראשו מגיע לרקיע, אז אם כן, זה מה שהשם יתברך אומר, בפסוק בתהילים, וזיז שדי עמדי. טוב, אז זה המעשה, ברור שהוא לא כפשוטו, אלא רק שרבא בר חנא בא לרמז סודות התורה. ומדי פעם אני אוהב להיזכר, בלשון של חיי מוהר"ן, באות A, רבא בר חנא התחזה לרבנו, ואמר לו שישים את עיונו במאמרים שלו, ואמר לו שהוא בעצמו יגיד לו את מה שהוא רימז במאמרים האלה. ולכן כתוב שמה שכל התורות האלה, רבנו אמר דבר בשם אומרו, זאת אומרת מביא גאולה לעולם, שאמר בשם רבא בר חנא, שהוא זה שמגלה לנו את הפירוש האמיתי בדברים שלו בגמרא. אז ברוך השם, אנחנו מתקדמים בבבא בתרא, כבר ברוך השם, כבר מגיעים קמ"ב, קמ"ג, אז בדף ע"ג, ע"ד, שהיו את המאמרים האלה בבבא בתרא, ברוך השם, פה, בספר הזה, יש לנו את הגילוי האמיתי, מה רבא בר חנא התכוון במאמרים שלו. ציפרת זה בחינת הדיבור, שהוא אמצעי, בין האדם שהוא נתהווה ממים דוכרין ונוקבין, ובין השמיים שהוא בחינת תבונות התורה, כמובן, על מצורע, שצריך להביא 2 ציפורים, יבוא פתתיה ויכפר על פתתיה. אז הציפור הוא אמצעי, ולמה הוא אמצעי? יש בני אדם כאן בארץ, ויש שמיים, והציפור היא המעופפת בין השמיים לבין הארץ. כלומר, האדם הוא נתהווה ממים דחורין ונוקבין, שפה בארץ, ואילו הציפור, יש לה גם בחינה של דיבור של תבונות התורה, כי היא גם נמצאת בבחינה של השמיים, ותבונות התורה זה אחד הדברים שמגיעים מהשמיים. כמובן על מצורע, שצריך להביא 2 ציפורים, ולמה הוא מביא 2 ציפורים? אז דורשת הגמרא, יבוא פתתיה ויכפר על פתתיה. אז כדי להסביר את זה יותר עמוק, יש פסוק, הוא בעל כנפיים
יגד דבר. וכתוב בזוהר, את הנקודה שגם כאן כתוב, שהציפור היא בחינה של בין אדם לבהמה. עכשיו עשינו בין אדם לשמיים, אבל שם כתוב שזה בין אדם לבהמה. אצל הבהמה, הדיבור חסום לגמרי, אין לה שום בכלל בחינה של דיבור. לעומת זאת, הציפור, כן יש לה בצפצופים שלה, בחינה של מה? של דיבור. וזה בחינה שגם כן שיחת עופות, או מה שכתוב בגמרא בגיטין, דף ממי, איל ישברח, איל ישברח, יש את הדבר הזה. ולמה? הציפור היא עפה בין השמיים לארץ. מתי שיוצא הדיבור מלמעלה, כמו דיבורים שיוצאים מאחורי הפרגוד, אז הם נמצאים באוויר, כמו הקולות שלנו. כשאני מדבר ואתה שומע, אז בין הדיבור שלי לבין השמיעה שלך יש אוויר. איך אתה שומע? הרי כשאני נמצא בחלל החיצון, אין שם אפשרות לדבר. הם רק יכולים לדבר עם מכשירים, אבל אפילו שאחד עומד ליד השני, הוא לא שומע אותו. למה? כי כשיש ריק, אתה לא עושה תנודות של גלי קול באוויר, ומילא אין מה שיגיע לאוזן שלך. כשהמתרי קול שלי רועדים בצורה של דיבור, הם מרעידים את האוויר, והאוויר רועד, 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 עד שהוא מרעיד את האוזן שלך, ונוקש שמה, וכך אתה שומע. פלא פלאות, איזה תוכנית הקדוש ברוך הוא עשה בפה ובאוזן. אנחנו מדברים בלי להרגיש, אבל היה צריך להיות מחשב על פה בגרון שלנו, כדי ליצור את הדיבור, להרעיד בדיוק, כדי שישמע כל מילה, וכל טון והכל, וגם האוזן, שהיא קולטת את הדיבורים, היא ממש מרגישה וחשה את ההבדל, בין כל תנודה, דקה מן הדקה, זה מה רבו מעשיך השם. אבל, כל זה כשיש אוויר ביני ובינך, אבל אם יש ריק, כמו בחלל החיצון, אז מה? אין לי מה להרעיד, אתה לא יכול לשמוע אותי. טוב, אבל הנקודה הזאת, שהאוויר הוא מעביר את הקולות מלמעלה, והציפורים כשהם עם הכנפיים שלהם משוטטות באוויר, הם סופגות דיבורים, וכפי השוטטות שלהם באוויר, ככה הצפצופים של הקולות שלהם, ולכן הרבה פעמים מתוך הדיבור והצפצוף של העוף, אם אתה יודע להבין אותו, אתה יכול לדעת הרבה מאוד עתידות שהם הולכים בעולם, כי כל דבר שנעשה בעולם מדברים עליו, כלומר בשמיים מדברים עליו, והקולות נכנסים עד לכאן בתוך האוויר, רק מי מתרגם את הקולות האלה לצפצופי קול? זה הציפור. הנביא, בבקשה, אם אתה נביא מצוין, אבל אם לא, יש עוד איזה דרך לשמוע את מה? את הקול של הצפצוף. ולכן הציפור הוא נמצא בין הבהמה לבין האדם, כי יש לו איזה בחינה של קול, שהיא הבחינה של בעל כנפיים, יגד דבר, להוריד את הקולות הגבוהים, ולהלביש אותם דרך הכנפיים שלו בדיבור. וזהו דקאי עד קרסולה במאיה, כי מאחר שהדיבור צריך להעיר לו בכל המקומות שצריך לעשות שם תשובה, הוא לפעמים בחינת ותגל מרגלותיו ותשכב, כלומר שהדיבור הוא צריך לגלות גם כן את המקומות הנמוכים של הרגליים של האדם, ששם נמצאים הרבה פעמים העוונות, עוון עקבי יסובני, כלומר יש הרבה עוונות שנמצאים אפילו במקומות הכי למטה באדם בעצמו, לכן זה מגיע עד קרסולה במאיה, עד ותגל מרגלותיו ותשכב. מה נדרש על ותשכב? יש כ"ב אותיות התורה, כלומר הדיבור של יש כ"ב של דיבור, הוא צריך להיות אפילו במקום של מה? ותשכב במקום של הרגליים. ככה מבואר בביאור הליקוטים. שהדיבור צריך להעיר באדם שהוא למטה במדרגה פחותה, ועל כן נקרא הדיבור ציפרת דקאי עד קרסולי במאיה. מאיה, כבר הסברנו, שהוא בחינת האדם שנטבע ממים דוכרין ומים נוקבין כידוע, והדיבור שהוא בחינת ציפרת כאe עד קרסולי, אצל האדם שהוא במדרגה פחותה, כדי להעיר לו בבחינת ותגל מרגלותיו כנ"ל, וזהו דקאי עד קרסולי במאיה. אסביר את הדברים. הרי הכוח של התורה
הוא כל כך גדול, שעצם העובדה שאתה מדבר דיבורים בתורה, לומד ולומד ומדבר דיבורים בתורה, ואתה מגיע לקדושה בפה שלך, שהדיבורים האלה יכולים להאיר לך בכל עבר ועבר מהאיברים שלך, איפה יש לך פגם, ואז אתה יודע על מה לעשות תשובה. ולכן אפילו במקום של מה? של מדרגה פחותה של הרגליים, שם נמצאים העוונות הכי גרועים, גם שם יכול להאיר הדיבור, ולהאיר לך גם שם איפה אתה צריך לעשות תשובה. ואמרינן לית מאי, היינו שהבינו שאי אפשר לזכות לדיבור אלא על ידי כבוד בשלמות, שיהיה אדם בעיניו אפס ועין, וזה לית מאיה, שאדם יחזיק את עצמו לעין. שוב, לית מאיה זה מים דוכרין ומים נוקבין, ומתי אדם מחזיק את עצמו לעין? מתי שגם הזיווג של מים דחורין ומים נוקבין, הוא נעשה בקדושה הכי גדולה, ומחזיק את עצמו לעין. ובעינן לנחותי, לשון שפלות, היינו להיות שפל וענב, אך שהיה להקורי נפשין, לשון עוקיר אנוש מפז, היינו שהיה ענבה בשביל גדלות, כדי להתכבד ולהתייקר. כמו שהסברנו, אין הכוונה של רבנו לצבוע, שאדם משחק את עצמו ענב, בשביל מה? בשביל להתגאות. שהוא נכנס לבית הכנסת, וכאילו הוא יושב שם בסוף, כדי שיכבדו אותו, בוא לא, בוא תבוא, תתקרב, או כל מיני משחקים שאנשים עושים, כאילו של ענבה, וכל הכוונה שלהם היא רק לשל כבוד. לא זה מה שמדובר כאן. זה פשוט שזה גועל נפש, ולא על זה הוא מדבר. אלא הכוונה, לעוקורי נפשי, באמת לייקר את עצמנו, במידות טובות ונעלות. אני רוצה להיות ענב, כי באמת הגאווה מעושה בעיניי, אני רוצה להיות אדם טוב, ואדם משובח. אז שוב, זה בוודאי מדרגה, זה לא צבוע, זה מדרגה גבוהה אפילו, והלוואי וקודם נהיה כאלה. אבל בשביל האבוידו של התורה הזאת, זה לא מספיק. אולי זה יכול להספיק לייחוד תחתון, אבל לא לייחוד עליון, שאנחנו צריכים להגיע לכבוד השם בשלמות, שהעיר דיבורי התורה, זה לא מספיק. אז הוא אומר ככה, היינו שהיה ענבה בשביל גדלות כדי להתכבד ולהתייקר, כי מחמת שיודעים גודל ביזוי הגדלות, על כן הם ענבים בשביל להתכבד ולהתייקר על ידי הענבה. וזהו בחינת עניבות שהוא תכלית הגדלות, וזהו בעינן לנחותי, להיות שפלים וענבים, לעוקורי נפשין, כדי שעל ידי זה נהיה יקרים וחשובים, כי הגאווה מבוזה מאוד. זה לא מדרגה מספיק גבוהה שרבנו רוצה מאיתנו. רבנו רוצה להגיע למדרגה הזאת של מה? שנהיה ענבה בצורה של ביטול, שאני באמת מבין שאני אפס ועין, ומת השם יתברך, ואז עם אלה אני לא צריך כדי לעוקורי נפשי, כי אין אני בכלל, כמו שרבנו אומר, כשאדם נמצא בהיכל המלך בתפילה, אז הוא מתפשטות הגשמיות לגמרי. כשאתה התפשטות בגשמיות לגמרי, אתה אפילו לא עובד כרגע על המידות שלך, כי אין אני לגמרי, מרוב שאני מרגיש את עצמי בטל ומבוטל. ההרגשה הזאת היא קצת קשה, אבל לפעמים כשאדם עומד לפני אדם גדול מאוד, כן? צריך באמת למצוא אנשים גדולים כאלה, אבל אני זוכר כשהיינו נמצאים ליד מרן, כשהוא היה עוד בזמנים שהוא היה ממש בכוחו, והיית רואה איך שכל התורה כולה ככה פרוסה לפניו, והוא מדבר והכל, אז אתה מרגיש שאתה עין ואפס, יכול להיות שאתה רואה את הגדולה הענקית של השני, אתה מרגיש כמה אתה קטן. אם אדם מצליח לצייר לעצמו, בהתבודדויות שלו, את גדולתו של השם יתברך, כל כך בעוצמה, כמו שפה רבנו מדבר על זה, אז ממילא אתה מרגיש את עצמך כמה אתה קטן. ולכן יש לנו המון המון עבודה בעניין של ההתבוננות בגדולת השם. ובאמת זה סייעתא דשמיא, כי איך אומר רבנו בשיחות הר"ן שיחה א', כי אני ידעתי כי גדול השם. מה זה אני ידעתי כי גדול השם? זה דבר שאני ידעתי, השגתי. אבל להגיד לך את זה? אני לא יכול. אני לא יכול בחיים להסביר למישהו גדולת השם, כי אין מילים לדבר הזה. זה הרגשת הלב, כמו שהבאנו כמה פעמים את הזוהר, פרשת וירא, של הפרשה, דף ק"ג, שם כתוב בזוהר,
נוידו בשעורים בעלה, נודע בשערים בעלה. מה זה נודע בשערים? נודע בשיעורים בעלה. כל חד וחד, כפום, מה דמשער בליבי. כלומר, זה לא דבר שאפשר לדבר עליו, זה דבר של שיעור שיש בלב. אבל כשאדם זוכה להתבונן בדבר הזה, על ידי ההקדמות של רבינו, אז הוא לאט לאט משיג עוד ועוד ועוד בגדולת השם. ומה התוצאה שיוצא מזה? אני מרגיש כמה אני קטנצ'יק. כל כך קטן עד שאין אני. ואז אני זוכה למה? לביטול. איזה משהו מהביטול הזה. וזה גם דרך ועצה טובה מאוד איך להיגמל מהמידות הרעות. וכל המידות הרעות מתחילות מהאני. אני כועס, אני דואג, אני עצוב, אני גאוותן. אבל אם אין אני, אין מי שיהיה עצוב, אין מי שיהיה גאוותן, אין מי שיכעס, אין אני. לכן באמת זה גם קיצור דרך שאדם זוכה לעבוד את השם בעבודה הזאת של מה של הביטול. ושוב, הרבה מאוד התבוננות בגדולת השם. אדם יכול לסדר לעצמו תפילות על זה. הרי לי השם כבודך, הקדוש ברוך הוא, תיתן לי את ההרגשה הזאת, להרגיש בגדולה שלך. וגם כמו שרבינו אמר, ממני אפשר ללמוד קצת את העניין של גדולת השם. ועל ידי שאנחנו לומדים, למשל בחיי מורן, והחלק השני בעיקר, ממעלת גדולתו העצומה של רבינו הקדוש. ואיך אמר רבינו? ומה אני? חתיכת אדם. אחרי הכל, גם אחרי שאתה משיג את המדרגות הגדולות, משהו מהמדרגות הגדולות שלו, אבל מה הוא? אדם. אז אתה לאט לאט מבין, אם בן תמותה שעבד את הקדוש ברוך הוא, יכול להגיע למדרגות כאלה גדולות, כאלה דברים נפלאים, אז אתה קצת מתחיל להתנוצץ בך גדולת השם. זה אחד החסדים שרבינו עשה איתנו, שקצת גילה לנו מגדולתו. למה הוא עשה את הדבר הזה? עד היום יש עליו שאלה כזאת, לא לנו אין שאלות ברוך השם, גם לא לכם, אבל יש ברחוב מי ששואל. אז יש בזה איזה שאלה, כן, להם, אבל לנו זה חסד גמור. על ידי החסד הזה שרבנו גילה, מה אפשר להגיע בדרכים, בתורות, בעבודת השם הזאת, אז אנחנו זוכים לאיזו התנוצצות של מה? של גדולת השם, ברגע שאנחנו רואים מה אפשר להגיע. ואני עוד אסביר בזה בעזרת השם עוד קצת פה בהמשך. אז מה יצא? נפק בת קלה ואמר לא תחותו לאחה, לא תחותו להיות שפנים בשביל זה, בשביל להוקורי נפשין, בשביל לקנות מידות טובות, שהזהירה מבט כל, שלא יהיו ענבים בשביל להתייקר ולהתכבד, כי זה העניבות ותכלית הגדלות. דנפלה חצינה לבר נגרה, 7 שנים, ופה זה הקטע העיקרי כאן. ולא מתיה לערה, שהבת קול הודיע להם שורש הגדלות, כדי שיתרחקו עד קצה האחרון, ולא יחותו לאחה. ומהו השורש של הגדלות? שלא יהיו ענבים בשביל גדלות, כמאמר חז"ל, מאוד מאוד הווה שפל רוח. וכולם שואלים, מה זה המאוד מאוד הווה שפל רוח? רבנו פה עונה, מאוד הווה שפל רוח, אם היה כתוב רק מאוד אחד, אז הייתי מבין, תהיה שפל רוח, כדי שלא יהיה לך את המידות הרעות של הגאווה. אבל מאוד מאוד הווה שפל רוח, פירושו של דבר, שתגיע לביטול גמור, שזה עיקר העניין של שפל רוח. גם לא בשביל לקנות מידות טובות, אלא בשביל להבין שאין אני ואני מבוטל לגמרי. היינו שהודיעם להם שהגדלות הוא מנפלאת ההתפארות והגאווה של הקדוש ברוך הוא, שהוא לבושו, כמו שכתוב, השם מלאך גאות לבש, וזה דנפלה חצינה בחינת לבוש, כמו שכתוב ורצנו מאמר. אז פה אני רוצה להגיד בעזרת השם כמה קטעים שלמים של הביאור הליקוטים עמוק ונורא בעניין הזה של לבושו של הקדוש ברוך הוא. ובזה נוכל להבין הרבה מאוד דברים, אולי אפילו דברים שהתקשנו בהם מדי פעם. פסוק אומר, השם מלאך גאות לבש. בעזרת השם, זה היה מזמור של מחר של יום שישי, אומרים אותו בשישי ושבת כמה פעמים. אז השם מלאך גאות לבש. הקדוש ברוך הוא שכל כך שונא את הגאווה, אז זה המלבוש של הקדוש ברוך הוא, גאווה. זה קשה. אז מה הפירוש שהקדוש ברוך הוא מתגאה? לכן יתגאה, כמו שאומרים בפיוטים,
מה זה הגאווה כביכול של הקדוש ברוך הוא? הרי הוא שונא את הגאווה. אז אומר רבי יהודה הליקוטי, בוודאי שהגאווה, שמה שאנחנו קוראים גאווה, זה השנאה הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא, ובוודאי שלא מתגאה. אבל מה כתוב? השם מלאך גאות לבש. המלבוש של הקדוש ברוך הוא בחינה של גאווה. ופה אני רוצה להסביר ונקדים עוד הקדמה. יש גמרא מפורסמת, שהגמרא אומרת, במגילה ל"א, אומרת הגמרא, במקום שאתה מוצא גדלותו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא את ענוותנותו. כלומר, כשאני בא ואומר, השם מלאך גאות לבש, שזה לכאורו גדלותו של הקדוש ברוך הוא, גאות לבש, זה הענווה הכי גדולה. ופה אני אסביר את זה וננסה לתמצת את זה באיזה משפט, ואחר כך נבנה אותו. אבל העיקרים, מה זה הלבוש של הקדוש ברוך הוא? הלבוש זה לצמצם את עצמו, כדי שמה? שהנבראים יוכלו לקבל את מה? את השפע שלו, את האור שלו, את מה שהוא ברא אותנו. הרי כמו שאומר הארי ז"ל, למה נבראו כל העולמות? כל העולמות הם צמצומים, כמו שגם כתוב בליקוטי מורן תורה מ"ט, כל הנקודה של כל בריאת עולם זה להעלים, לכן העולם נקרא עולם, להעלים כביכול את השם יתברך, שיהיה עוד צמצום ועוד לבוש. אז אם כן, מה זה הלבוש של הקדוש ברוך הוא? יש גמרא שבת קי"ג עמוד א' למטה, רבי יוחנן קרא למאנה מכבדותה. הלבוש של הקדוש ברוך הוא זה הכבוד. ומה זה הכבוד הזה? הכבוד הוא באמת להסתיר את הכבוד של הקדוש ברוך הוא. כביכול, אם לא היה לבוש של הקדוש ברוך הוא, אז באמת היה מתגלה האור אין סוף, ואין סוף. זה היה ממש הכבוד הכי גדול של הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא מה עשה? הלביש את עצמו במלבוש, שזה כיסוי אליו יתברך, שזה העולמות שמעלימים אותו, ואז מה? מצד הנבראים יש כאן כבוד, בגלל שעכשיו, אחרי שיש עולמות וצמצומים, אנחנו יכולים להשיג משהו מהקדוש ברוך הוא. אז אצלנו זה נראה ככבוד, אבל אם נסתכל כלפי הקדוש ברוך הוא, זה מלך ענב לגמרי שהסתיר את גדלותו האמיתית, כדי שאנחנו נוכל לקבל משהו ממנו, ולכן הוא מצמצם את עצמו בטבע ומלביש את עצמו בעוד כיסוי ועוד כיסוי, כדי שלא נתראה. זה העומק של הגמרא, במקום שאתה מוצא גדלותו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו. כלומר, אם הצלחת להשיג מעט מכבוד השם, פירושו של דבר, שפה במקום הזה, יש כל כך לבוש וכיסוי וענווה של הקדוש ברוך הוא, שלכן יכלת להשיג משהו. ודווקא בגלל הענווה העצומה של השם יתברך, שהוא כל כך הלביש וכיסה והסתיר את עצמו, לכן אתה רואה מעט כבוד של הקדוש ברוך הוא. כי אם היה חסר אפילו מעט שבמעט מהכיסוי של השם יתברך, שהוא מכסה את עצמו, אז לא היית מגלה כלום. אז זה במקום שנמצא גדלותו, שנמצא כבודו של הקדוש ברוך הוא, זה שיא הענווה והשפלות של הקדוש ברוך הוא, שלכן אתה יכול להשיג. תן משל, יש ראש ישיבה שאומר שיעור עצום, אבל הוא כל כך גבוה ומדבר, שאף אחד לא יכול להבין אותו. אז כשהוא יורד ויורד למטה, אז מבינים אותו. אז מה יוצא? כשאני אומר את השיעור הכי נמוך שלי, כלומר, כשאני אומר בשיא הענווה, אני אומר בשיא השפלות, את הדברים הכי פשוטים, אז יש לי מצד אחד הכי הרבה כבוד, כי אז מבינים אותי. אבל זה באמת הענווה שלי, כי ירדתי 1000 מדרגות, כדי להלביש את הדברים כל כך פשוט, נמוך, כדי שמה? שיוכלו להבין. אבל אם הייתי אומר באמת איפה שאני נמצא, אף אחד לא יבין. אז שוב, במקום שאתה מוצא את גדלותו של הקדוש ברוך הוא, כלומר שהשגת איזה גדולה מהקדוש ברוך הוא, פירושו של דבר ששמה זה שיא השפלות כביכול של השם יתברך, כי הוא מרוב שהוא כיסה.
אז זה השם מלאך, גאות לבש. כשיש גאות כביכול, שהנבראים מגלים את גאותו של הקדוש ברוך הוא, זה שיא השיאים של מה? של הענווה והשפלות של הקדוש ברוך הוא. אבל, בכל אופן, מההתפארות הזאת של השם ברך, שאנחנו משיגים איזה משהו מכבודו יתברך, מזה יש מה? תפארת נפולה. כמו שידוע באריז"ל, וכמו שמדבר על זה רבנו בליקוטי מורן תורה ל"ד, בכל מידה ומידה שבקדושה, יש כנגדה מה? חס וחלילה איזה יניקה למידה של הסטרא אחרא. הפסוק אומר, איש כי ייקח את אחותו, חסד הוא. מה? חרפה אולי היה כתוב, מה זה חסד? אז חסד באמת מתרגם התרגום חרפה, אבל למה הפסוק קורא לזה חסד? אומר האריז"ל, כשיש עבירה כזאת חמורה של גילוי עריות, זה החסד הכי נפול. כלומר, שמידת החסד כל כך נפלה למקום הסטרא אחרא, לא מידת החסד העליונה, נפל ממידת החסד איזה בחינה? בשבירת הכלים, והבחינה הזאת היא גרמה לכזה איסור. אבל באמיתות, גם שם יש איזה ניצוץ של קדושה, וכשאדם עושה תשובה, הוא משיב את הניצוץ הקדושה בחינת תשובי, ומעלה אותו למעלה. אבל כל דבר ודבר יש לו. אותו דבר כשאדם מפחד, סתם פחד, פחד לא טוב, יראה נפולה. זה מגיע מיראת שמיים. זה שיש יראה בעולם, והאלוהים עשה כדי שיראו מלפניו, אבל זה יכול לגרום גם כן עוד המשך, שבשבירת הכלים, במקום של השבירה, יהיה גם כן יראה נפולה. אותו דבר תפארת. עניין של ההתפארות, זה ברק כבוד השם, אבל משם, מההתפארות והגאווה של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, שהוא כל כך מכסה את עצמו, ואז אנחנו יכולים להשיג משהו מגדולתו, אז יש גם שם נפילה, והיא הבחינה של מה? של הגאווה. אז זה עכשיו אנחנו מבינים את המילים פה. היינו שהודיע להם שהגדלות הוא מנפילת התפארות והגאווה של הקדוש ברוך הוא, שהוא לבושו, כמו שכתוב השם מלאך גאות לבש, וזה דנפלה חצינה, בחינת לבוש, כמו שכתוב, וחצנו מאמר. מה זה חצנו מאמר? הבגד שלו, או כמו שכתוב בנחמיה, ואני ניערתי חוצני. מה זה ניערתי חוצני? ניערתי את הבגדים שלי. חוצני זה משהו שחיצון לי, שזה הבגדים שלי. בר נגרא, מי נקרא בר נגרא? זה הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, המקרא במים עליותיו, וכמו שכתוב בגמרא, חולם סמך אלוהיכם נגרו, מנפילת הלבוש הזה, זאת אומרת, מספירת התפארת, שהיא בחינת הלבוש, משמה, מהתפארת הנפולה, נתאבה הגדלות, שהוא בחינת 7 בתי עכו"ם, שעל ידי זה גלו ישראל מארצם, כמאמר חז"ל, לא גלו ישראל עד שעבדו ב7 בתי עכו"ם, זאת אומרת, הירידה שנעשה גם כן עבודה זרה, שזה כביכול לקחת את כבוד השם למקום הלא טוב, שזה הכבוד השם ישמור של אלוהים אחרים של עבודה זרה, זה נעשה כתפארת אדם לשבת בית. מאיפה הפסוק הזה מדבר? מדבר כשעושים פסל, כמו שמובא בהפטרה, ישעיה מ"ד. מה זה כתפארת אדם לשבת בית? זה שאדם עושה פסל מפואר כמו אדם שרק יושב בבית, שכולם באים אליו כדי לכבד אותו, הוא לא צריך לצאת לאף אחד. זה הבחינה של מה? של תפארת הנפולה, שזה עבודה זרה, כי כל המתגאה כעובד עבודה זרה. ובשביל זה נקרא עכו"ם מלשון תפארת, כמו שכתוב כתפארת אדם לשבת בית, כעבודה זרה שהוא הגדלות, ומנפילת התפארותו, וזה 7 שנים, זה בחינת הגדלות, שהוא בחינת 7 בתי עבודה זרה כנ"ל. אבל רבנו לא בא סתם לספר לנו, או הגמרא, מאיפה בא העניין של הגאווה, שהיא העבודה זרה, אלא הוא בא להגיד לך, שאם משם יש את הנפילה, אז שם זה גם התיקון. מה התיקון לתפארת נפולה? זה להתעסק בתפארת האמיתית. ומה זה התפארת האמיתית? כמו שאמרנו מקודם, גדולת השם. ככל שתשיג יותר ויותר בגדולת הקדוש ברוך הוא, ככה אתה יותר ויותר מה?
תנצל מהגאווה, תנצל מהעבודה הזרה שתלויה בגאווה. כי שוב, כשיש תפארת נפולה בעולם, אתה בעל גאווה. אבל ברגע שאתה תשיב את הניצוצות הקדושה האלה, למה? להתפארות של הקדוש ברוך הוא, אז ממילא גם אתה לא יהיה לך גאווה. וכמו שהסברנו את זה, מתי אדם קל לו להתבטל? ככל שהוא נמצא ליד אדם גדול יותר, קל לו יותר להתבטל. רבנו אומר שיש כמה דברים שהוא לא אוהב. אחד מהם זה חסיד בעיר קטנה. למה? אדם שהוא חסיד, הוא נמצא בעיר קטנה, שם כולם אנשים פשוטים, אז מאוד קל לו לבוא לידי גאווה. למשל, יש רב מושב, כן? כל המושב כולו אנשים המארצות דאורייתא ודרבנן. גם הרב הוא חצי עם הארץ, אבל הוא לפחות יודע לקרוא בתורה, הוא לפחות יודע להגיד משברך. אז מה הוא מרגיש את עצמו? גדול הדור. למה? כי כל אלה שנמצאים פה, בקושי יודעים לקרוא, אפילו לא יודעים לקרוא, אבל אני ברוך השם יודע לקרוא בתורה ויודע לעשות משברך. אז אני רב גדול. אז זה מה שקורה לבן אדם, כשהוא נמצא בציבור, שכולם חושבים שהוא כבוד הרב, בעיר קטנה, כי הם קטנים, אבל כשהוא נמצא במקום של תלמידי חכמים, עריות, הוא נמצא במקום, אז מה? תופס את המקום שלו במקום שלו. וככה, שוב, ככל שאדם יותר ויותר מגלה את הגדולים ממנו, כך יותר קל לו להיות בשפלות. והגילוי הכי גדול, זה לגלות את הקדוש ברוך הוא, זה התכלס, לגלות את השם יתברך. רבותיי, ליקוטי מוהר"ן זה ספר שבא לגלות את גדולת השם. כל תורה ותורה בליקוטי מוהר"ן, כמו שאנחנו גם לומדים, כמעט אני חושב שכל שיעור דיברתי מתוך התורה על עניין של גדולת השם. זה המהות של רבינו, כל עצה ועצה היא איך להשיג עוד קצת גדולת השם. מה אתה עוזר לך? אתה מגיע ליראת הרוממות, שזה היראה השלמה, כי אתה מכיר ברוממותו של הקדוש ברוך הוא, וגם אתה מקיים את הטעם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הרי כתוב בזוהר פרשת בו דף מ"ב, בגין דשתמוד אונלי, זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא, בשביל זה הוא ברא אותך, שתכיר אותו. למה תורת הקבלה היא כל כך חשובה? כל כך חשוב בעיני השם יתברך, שנלמד קבלה. נכון שאנחנו מבינים את זה גם בשכל, שכולנו מבינים ששור שנגח את הפרה והכל, אחרי הכל זה עניינים של עולם הזה, זה תורה, אבל זה תורה שמלובשת בדברים התחתונים והפשוטים של עולם הזה. אז בוודאי עדיף ללמוד תורה שמלובשת בעניינים הרבה יותר גבוהים, בוודאי שזו תורה יותר גבוהה, אפילו פה בעולם הזה. זה נכון, אבל עוד דבר, העניין של תורת הקבלה זה גילוי גדולת השם. כשאדם לומד דף בעץ חיים, המטרה של הדף הזה, כל שורה ושורה, זה לראות עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר את גדולת השם. וכשאדם מגיע להתבוננות הזאת, רק שם יש יצרה של הגשמה, אבל זורקים אותו. והיום יותר קל לזרוק את היצרה של ההגשמה. פעם זה היה יותר מסובך, אבל היום אנחנו מאוד מאוד רגילים למופשטיות, ומאוד מאוד רגילים לווירטואלי. המוח שלנו היום יותר מעודכן, בגלל גם הטכנולוגיה שקיימת. אנחנו מאוד מאוד רגילים לחשוב מופשט ווירטואלי, אבל פעם זה לא היה ככה. ובן אדם שקרא פסוק, עיני השם, אוזני השם, יד השם, הוא היה משתגע, היה לו מאוד מאוד קשה, כמו שכותב הרמב"ם. הרמב"ם כמעט אחד הדברים הגדולים שהוא עבד, זה להוציא מתלמידי חכמים עצומים. אפילו אחד מבעלי התוספות, שמוזכר, לא נזכיר את שמו, גם כן היה בטעות הזאת. הרמב"ם הוא זה שעשה אחד החסדים הגדולים שהוציאו אותנו מהטעות הזאת. זה אחד המעלות הגדולות שהטיב איתנו הרמב"ם, בלי קשר למורה נבוכים, זה ביד החזקה. אבל הנקודה הזאת של מה? של גדולת השם, לחשוב בדברים האלה, זה מכל שורה ושורה בעץ חיים. לכן כל כך חשוב לימוד הקבלה הנכון לדעת בגדולת השם, שזה התכלס. אז אתה יכול לקנות את כל המידות הטובות. עיקר המידות הטובות זה הביטול. כל תורה נ"ב שהיא מדברת על ההתבודדות, להפוק בתורה כ"ה בחלק השני. תורה נ"ב בחלק הראשון, היא מדברת איך להגיע לביטול כזה גמור, עד שאתה ממש מחויב המציאות, כי אתה נכלל בבורא יתברך. וזה מה שהוא מדבר כאן. ומה תורה כ"ה בחלק השני, שהיא מדברת על התבודדות, בשביל מידות טובות, בשביל כל מיני דברים באמצע. אבל תורה נ"ב היא גבוהה הרבה יותר, כי היא מדברת על הביטול כדי להגיע למחויב המציאות, שזה מה שמדובר פה. טוב, נחזור לענייננו.
וזהו ולא מתי לערה, היינו שעל ידי העוון הזה, עדיין לא חזרנו לארצנו. זאת אומרת, הרי גלינו מארצנו בגלל עבודה זרה, ולא חזרנו לארצנו בגלל עבודה זרה. טוב, מי מאיתנו עובד עבודה זרה? כולנו. בגלל שיש לנו גאווה, הגאווה היא עבודה זרה שעשיתי את עצמי עבודה זרה. אני משתחווה לעצמי, אני מכבד את עצמי, זה שאתה עושה עבודת זרה, כי במה נחשבו, מה עשיתו לבמה? האדם עושה את עצמו במה לעבודה הזרה בגאווה שלו. שזה, שהוא כובד עבודה זרה, בחינת 7 בתי עבודה זרה, על ידי זה גלינו מארצנו, ועל ידי זה עדיין לא חזרנו לארצנו, הכל על ידי העוון הזה של הגדלות, שהוא בחינת עבודת זרה כנעל. וזהו, ולא משום דנפי שמאיה, היינו לא תאמר שבשביל זה לא מתי לער, עדיין שאין יכולים להגיע ולשוב לארץ ישראל. מה זה ערה? סתם ערה זה ארץ ישראל. אל תחשוב שמה שאנחנו לא יכולים להגיע ולשוב לארץ ישראל משום דנפי שמאיה, מחמת שעקום הם רבים, בבחינת רבים הגויים האלה, שהם בחינת מה רבים. למה אנחנו לא יכולים לשוב לארצנו? זה לא בגלל הגויים, לא הפלסטינאים ולא שום גויים, לא הם אלה שמעכבים אותנו, המים רבים, כן? מים רבים זה הגויים, אלא מי מעכב אותנו? זה הגאווה. אלא משום דרדיפה מאיה, שאנחנו רודפים אחרי המאיה, אחרי הכבוד, שהוא בחינת מים, בחינת אל הכבוד, יראים השם על מים רבים, שזה השם על מים רבים, זה הגויים, אבל אל הכבוד יראים, זה שלנו יש כבוד, אז זה מה שמפריע לנו להגיע לנחות לערה. על ידי זה אנחנו יכולים להגיע ולחזור לארץ ישראל, היינו על ידי רדיפת הכבוד והגדלות, עיקר עריכת הגדלות, שאין יכולים לשוב לארצנו, רק מחמת עוון הגדלות ורדיפת הכבוד כנ"ל. אחת הבעיות הכי גדולות שראינו בין מלחמת נגיד 6 הימים ליום כיפור, זה היה בגלל הכבוד, והעונש שהיה, העונש זה היה אחר כך שהראו לנו והפילו לנו את הכבוד. במלחמת 6 הימים הייתה ארץ ישראל גדולה ביד עם ישראל, אבל אחר כך לאט לאט זה מתקטן, ופה חלק ברצון ולא ברצון. ההפסד של ארץ ישראל זה בגלל הגאווה. אבל באמת אנחנו לא יכולים לבקש מאנשים שעדיין לא זכו לאור של תורה ומצוות את הדבר הזה. אבל ממי אנחנו כן יכולים לבקש? מאיתנו. הם תינוקות שנשבו. נכון, יש בהם הרבה בעיות, אבל מה לעשות? הם אפילו לא יודעים על מה אתה מדבר איתם. אבל איתנו זה העניין. ולכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך מאוד מאוד להיזהר גם מהגאווה הזאת, וגם כשיש הצלחות, וגם כשזה, לא לנחס שום דבר לכבוד, זה פוגם בארץ ישראל, זה פוגם בירושת ארץ ישראל. אם אנחנו באמת רוצים לרשת את ארץ ישראל, אם אנחנו באמת רוצים לשבת בארץ ישראל בנחת, בשלום, זה על ידי שנתרחק מכל כבוד, בין כבוד לאומי ובין בכבוד אישי. ועלינו מוטל הדבר הזה, לדעת הכל מאיתו יתברך. אנחנו שום דבר, ולהתרחק מכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כמו מאש, אבל באמת עד הסוף. גם אני שומע בישיבות, שומע בזה. לפעמים מדברים, ככה עשו, וככה עשינו, וככה זה, ובטעות מתחילים לדבר על כוח, גם אנשים חרדים, גם בחורי ישיבות, גם אברכים, צריכים מאוד מאוד להיזהר, עלינו מוטל הנקודה הזאת, לא לנחס, לא כבוד לאומי, ולא כבוד פרטי של האדם, זה פוגם בירושת ארץ ישראל, כך אומר רבנו, לא נחית לערה, אנחנו לא מגיעים לארץ, לארץ ישראל, בגלל העניין של מה של הגאווה, חוץ מהגאווה הפרטית של כל אחד ואחד. טוב, כל זה הודיע להם הבת קול גודל ביזוי הגדלות, כדי שיתרחקו מהגדלות עד קצה האחרון, ואז כבוד השם יתברך בשלמות כנ"ל, ואז זוכים לדיבור המאיר, שהוא בחינת סיפרת הנ"ל כנ"ל. אבל איך זוכים לשבר הגדלות והכבוד של עצמו לגמרי, ושיהיה כבוד השם יתברך בשלמות, הוא על ידי שמירת הברית בשתי בחינות. אז עד עכשיו דיברנו על העניין לדעת את גדולת השם, אבל כדי לזכות לדעת את גדולת השם, אתה צריך להיות קדוש, אין מה לעשות. כדי להתחבר לקדוש ברוך הוא ולדעת מגדולתו, אתה צריך להיות בבחינת יודע. מה זה יודע? זה חיבור. אבל אם אני גשמי, אני עדיין נמצא בתאוות של היתר, לא עברתי שום איסור, הכל 100% בסדר, שולחנו אתה מסודר,
אפילו עם רשמם אתה מסודר. אבל מה כן? עדיין יש בך ממשות של תאווה מסוימת, מה שלא יהיה. אז אם כן, איך תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא? הרי לדעת את הקדוש ברוך הוא, פירושו של דבר שאתה מחובר לקדוש ברוך הוא, זה מה שאומר. אבל אין זוכין לזה, לשבר הגדלות והכבוד של עצמו לגמרי, ושיהיה כבוד השם יתברך בשלימות, הוא על ידי שמירת הברית בשני הבחינות הנ"ל, שמבחינת ייחוד ההילאה וייחוד התתאה. להיות קודם כל שומר את עצמו מאיסור, עד הסוף, בלי נדנות של איסור, וגם להגיע לבחינת של קדש עצמך במותר לך, שזה ייחוד ההילאה. וזהו שאומר רב אשי, זיז שדיו, היינו בחינת ייחוד ההילאה וייחוד התתאה. זאת אומרת, במילים האלה נרמז גם הייחוד העליון וגם הייחוד התחתון. של די ייחוד ההילאה וייחוד התתאה, שבחינת שמירת הברית בשתי הבחינות כנ"ל, על ידי זה הכבוד בשלמות. זאת אומרת, אז כבוד השם יתברך בשלמות אצלך, כי אתה מצליח להגיע לשפלות גמורה שלך, וכשאתה אדם ממעט, כמו תורה ו', ממעט בכבוד עצמו עד הקצה האחרון, אז באמת כבוד השם יתברך אצלו בשלמות. ועל ידי כבוד בשלמות זוכין לציפרת, ואמרנו מה זה ציפרת? זה הפטפטיה, זה הדיבור, שהוא אמצעי בין מאיה לרקיע כנ"ל, כלומר בין המים לבין הרקיע, שזה תבונות התורה לעומקה, שזה בחינת שמיים, כי זיז הוא בחינת ייחוד התתאה, בחינת מתת, בחינת מכנף הארץ כנ"ל. וזה עוד פעם, כמו שהביאור הליקוטי מראה לנו, כל קטע וקטע בליקוטי מוהר"ן, הוא כולל את כל התורה כולה. פה בכמה שורות האלה הוא גם כן כולל את הכל. מה זה כנף? הרי כנף הארץ, אז מה זה? כנף זה בגד, על 4 כנפות כסותיך. ומה זה בגד? בגד זה המכסה. וזה השם מלאך גאות לבש. כלומר, שיש ייחוד תחתון, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הכבוד מתגלה כאן למטה בעולם, שזה הבחינה של ההשגחה. כלומר, יש אני, רק הקדוש ברוך הוא משגיח בי, זה ייחוד תחתון. זה לא הייחוד העליון, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, שאין עוד מלבד, אין אני בעולם, אלא זה עדיין בחינה של כנף. זה בחינה של ההשגה של מתת, של 6 סדרי משנה, של איסור והיתר, שזה כל זה מה? ייחוד תחתון. וזה הבחינה שנקראת בשם זיז. כי זיז הוא בחינת ייחוד התתאה, בחינת מתת, בחינת מכנף הארץ, זאת אומרת, הכנף הארץ, הכיסוי, כי איתה במדרש רבה, עוף אחד יש, בשעה שמפריס את כנפיו, הוא מחשיך את השמש, וזיז שמו. וזה בחינת ייחוד התתאה, בחינת מתת, בחינת בכנף הארץ, שבו מתלבש ברית הילאה, שהוא בחינת השמש. השמש, הפסוק אומר, כי שמש הוא מגן, הוויה אלוהיקים. אז שמש זה הוויה, ומגן זה שם אלוהיקים, וזה ייחוד של מה? של יסוד ומלכות. אז אם כן, השמש זה הבחינת ברית הילאה, שהוא בחינת השמש, בחינת שדי, הוא מתלבש ומתכסה במה? בייחוד התחתון, שהוא בחינת כנף. אז שוב, כשאנחנו מדברים על ייחוד עליון, זה רק הקדוש ברוך הוא בעולם. זה בחינת שמש, אבל יש לו כיסוי, כמו שהשמש, אלמלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן ארתיקה, אף אחד לא יכול לעמוד. אם אין את הלבוש, אז אי אפשר לעמוד. זה השמש שיש לו מה? מגן. ומה זה המגן? זה הכיסוי. הכיסוי זה בחינת הכנף, זה הבחינה של הבגד, זה הבחינה של מה? של מתת, ששמו כשם רבו. זה לא שם שדי בעצמו, אלא רק הגמטריה של שם שדי. זה בחינת ייחוד ההילאה כנ"ל. וזה אני השם, אז מה ההמשך של הפסוק? אני השם, הפסוק שבו הוא פתח את התורה. אני השם, ושמי, וכבודי לאחר, לא אתן. אני השם זה ייחוד ההילאה. ושוב, למה אני השם זה ייחוד ההילאה? כי ברגע שיש אני השם, אני מבין שיש רק הוויה. אני השם, אין יותר מהוויה שום דבר. הוא שמי, שזה כבר ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה כבר שם, שם, פירושו של דבר, עוד דבר חיצוני, שזה כבר לבוש, זה לא הדבר בעצמו, אלא רק השם של הדבר הזה. על ידי השם אני קורא לו, אבל השם זה לא הדבר בעצמו, זה לבוש. וכבודי לאחר לא אתן,
זה בחינת כבוד בשלמות. זאת אומרת שהכבוד הוא בשלמות הוא מתי שלאחר לא אתן. אין שום עבודה זרה בעולם. כשיש עוד כבוד לעוד בן אדם, אז הכבוד לא בשלמות, יש בו פגם, כי כבוד בשלמות כשיש רק כבוד השם בעולם. אבל אם יש עוד בן אדם שלוקח לעצמו כבוד, אז פירושו של דבר שהכבוד הוא לא בשלמות. אבל כשמגיעים לכבוד, וכבודי לאחר לא אתן, זה הכבוד בשלמות. זה בכלל כבוד בשלמות. ותהילתי לפסילים, אז תהילתי זה תהילה, זה דיבור. זה בכלל הדיבור, כמו שכתוב, תהילת השם ידבר פי, והכל כנ"ל. ומה זה הפסילים? אז הפסילים, מסביר הביאור הליקוטים, שזה העניין של העבודה הזרה. וברגע שזה חס וחלילה לא כך, אז חס וחלילה יש את העניין של הפסילים, שהפסילים זה הבחינה של העבודה הזרה, שהיא גורמת את העניין של מה? שהכבוד לא יהיה בשלמות. ומה זה העבודה הזרה? כמו שהסברנו מקודם, שזה בחינה של מה? של גאווה. טוב, אז מה שיוצא לנו למעשה מהעניין של התורה הזאת, זה עבודת השם, שאדם צריך להתחיל מלמטה, מהייחוד התחתון, קודם לדעת שכל דבר ודבר מושגח בעולם על ידי השם יתברך, עד שאפילו הוא מאמין באמונה שלמה, שהתולעת הקטנה, גם כשנופל עליה עלה, לעשות לה צל, זה הכל מאיתו יתברך, ואין שום מקרה בכלל, אבל כל זה רק ייחוד תחתון, אבל באמת העבודה היא להתרחק מעניין של הכבוד לחלוטין, עד שאני מרגיש ביטול גמור להשם יתברך. איך מגיעים לדבר הזה? על ידי שמירת הברית. בין שמירת הברית קודם מאיסור והיתר, לדעת היטב היטב את ההלכות, ואחר כך בבחינה של מה? שקדש עצמך ומותר לך. אבל שוב, הכל במדרגות ולא בקפיצות, כי קפיצות נופלים. אם עולים את המדרגות אחד אחד, אז מגיעים. אבל אם אדם קופץ, רוב הסיכויים שמה? שהוא ייפול. זה הדבר הראשון שרבנו הראה לרבי נתן. תעלה, אבל תחזיק חזק. אם לא, אם אתה עולה, אתה נופל. אתה עולה, אתה נופל. אבל תעלה, תחזיק חזק. כלומר, כל מדרגה ומדרגה שהשגת, תחזיק בה חזק חזק, רק אחר כך תעלה לו עוד מדרגה. זה ייקח זמן, לא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורין להיפטר ממנה. ייקח 10 שנים, ייקח 20 שנה, ייקח מה שיקח. העיקר שאתה בדרך העולה בתל, השם יזכנו.